בעיריית כפר סבא בנו על פסטיבל, ערב מענה לכל המשפחה של בידור וכדורגל. ומה קיבלנו? מכות וניידות משטרה. אלימות במיטבה. לפני המשחק זה נראה נהדר. בארץ לא יודעים מה זה באמת ארגנטינה. אוהבים בננה, קרנבל בברזיל. זה הדבר האמיתי. צ'וריסו, צ'וריפן. צ'וריפן, צ'וריסו ולחם, צ'וריפן. אני מקווה שבסופו של יום ארגנטינה תנצח. נראה לי שיש פה יותר אוהדים של ארגנטינה משל הפועל כפר סבא. כן, עושה רושם שכן. קצ'ופ, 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 קצ'ופ. אני לא מדבר טוב עברית, אבל ברזיל, 4-0, ברזיל! היום, תתעגל טוב, מנצח ארגנטינה 3-0, כאן של ריקלמה, כאן של מסי, ארגנטינה מסיבה, ישראל מסיבה, כל הכבוד, תודה רבה. אוהדי ברזיל הבודדים שעלו ליציע תפסו מקום בפינה ולא הפריעו לחגיגה הארגנטינאית. בעצם, רק עד הדקה הרביעית. נהוג בישראל, מעט אוהדי ברזיל החליטו לפרוץ לפרקט ולהקנית את אוהדי ארגנטינה. מהר מאוד, פרצה הקטטה. זה לא משחק! זה לא משחק! מה זה? זה דפוק! מה זה? אני עם אגן דוד, אצל הפלסטינאים לא נכנס! זה מנטליות של ישראלים! אתם לא יודעים מה זה כדורגל! בארגנטינה, בארגנטינה מתים אנשים! וזה מה שהוא עשה, זה שטות! זה כאילו, עכשיו אני אדרוק על מגן דוד, ועל הדגל ישראלי, איך הייתם מגיבים? אותו דבר. השער השני הצהובים חגגו באיפוק, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. כמה אוהדי ארגנטינה רצו לפרוק את התסכול, וניהלו מרוץ אחר הברזילאים מחוץ לאולם. אחד מאוהדי ברזיל הותקף באמצעות מקל תפוף. הניידות הוזעקו, והחלו חיפושים אחר הנער התוקף. האוהדים של ברזיל עוזבים את האולם, האוהדים של ארגנטינה שספגו שלישייה מנסים להקל את ההשפלה. באמת אנחנו לא מאמינים, עוד לא מאמין, זה משחק שבאמת ארגנטינה היה פבוריטי, אבל מה קרה? זה יותר כואב בגלל שזה ברזיל? כמובן, כמובן, כמובן. זה כואב כי זה ארגנטינה, לא מעניין נגד מי. ניסינו, עשינו כוח. לא הלך. איפה ראית בשעה כזאת אוהדים כאילו נמצאים במגרש? איפה ראית אנשים שאוהדים כאילו הם נמצאים במגרש? איזה אוהדים? אנגלים, הולנדים? מה, אין דבר כזה. תבוא לארגנטינאי, זה אמרתי לך, זה כמו אצלכם הישראלים, הפלאפל, אנו זה הכדורגל. ערב עצוב הסתיים בכפר סבא. הארגנטינאים הפסידו בכדורגל, הברזילאים במכות. Necesito